Rila, benjamin. Ça, ça pique par contre. Ah. Le poisson soleil, venez voir. Monsieur, je dois faire. Viens voir, viens voir. Ah non, non. Il est là. Il est là.
מגה חתול בווידאו. זה לא מעניין אותו שאת מצלמת, הוא אוכל. טעים לך, מק? החתולים האחרים היו בורחים, זה היה מפריע להם, הוא לא מפריע לו כלום. מבינה? כזה טיפוס. כדי להבין כמה אתה גדול, צריך לשים לידך כף יד. אז אפשר יהיה להבין כמה אתה ענק. אתה יודע, אני אשים את היד, בסדר? הנה, הנה יד. נכון? זה ממש נמר. מיני נמר. או מקסי חתול. לא, זה לא ביקור בגן חיות, זה אצל הדסה ומשה, מחזיקים בלי רישיון נמר. אז זה מצלמת וידאו? כן. לא, עכשיו יש מצלמה רגילה. אז גם רואים לו אותו אוכל. כן. זהו. תראה את העיניים הכחולות שלך. יש לו תמיד צבע נדיר של עיניים, ראיתם את צבע? של איזוזה, נראה כמו איזה פסל. יש שימות. זה בביג יפה. כל כך לאט הוא זז. Oh,
Thank you.
Fin du är. Jättefin. Ja, liten. Liten, liten. Kanske det är så att det är kanske.